בחרנו לחיות טוב, אנחנו אומרים שלום לנטלי בלסן, מחברת ספר הילדים גברת מגזרת. זה. בוקר טוב. שלום, כן, זה הספר. ואנחנו אומרים שלום גם לנתנאל אהרון אייזנברג. בוקר טוב. את מנחת סדנאות לכתיבה יוצרת ותסריטאות. עוד מעט אנחנו נדבר גם איתך על איך אפשר להגשים חלום ולצאת מהמגירה. זה יותר קשה נראה לי מלצאת מהארון, האמת. נטלי, ספר בכורה. מה לך ולמגזרות נייר? ככה, האמת היא כבר מילדות היו לי גלויות של מגזרות נייר שמאוד מאוד אהבתי. אבל נחשפתי לזה בשנית כשהלכתי לתערוכה לפני 4 שנים, וראיתי מגזרות של אומן שנקרא שאול צמח, ופשוט התאהבתי מחדש. וזה מה שנתן לי את ההשראה בעצם לכתוב ספר על מגזרות נייר, שיהיה מאויר באמצעות מגזרות. המגזרות פה הן באמת מגזרות נייר, או שזה עיבוד מחשב? ממש לא, שום דבר כאן... אני שואלת, כי זה נראה תלת ממד. נכון, בדיוק. אז זה בעצם הכישרון של נעמי שפירא, המאיירת המדהימה של הספר, שהיא עושה הכל בעבודת יד. יש לנו כאן דוגמה. הכל נחתך בסכין כזאתי. רואים בין השקפים. אנחנו רגילים שהיום כבר עושים את הדברים האלה בחיתוכי לייזר. את אומרת שפה זה עבודת יד. כן, ולכולנו היה מאוד מאוד חשוב שהספר הזה יהיה עשוי בעבודת יד, ויעביר מסר של יצירה כמו בסיפור בעצם. ועכשיו זכינו באיתור אנדרסן על האיור, נעמי זכתה, ואנחנו מאוד מאוד מתרגשים בהוצאה, והמון מזל טוב לנעמי. מדובר בסיפור עלילתי בסופו של דבר. כן, לגמרי. קודם כל זה ספרות, מעבר לאיחוד של האיור, מבחינתי אני כותבת, והסיפור הוא סיפור. ספרות קודם כל. על מה מדבר הספר? הספר בעצם מדבר על כוח היצירה בחיים של כולנו, להגשים חלומות ולהגשים את עצמנו. ועם זאת, שבסופו של יום הדבר שהכי חשוב זה האנשים שאנחנו אוהבים, ולחלוק איתם בעצם גם חלומות, גם את החיים. אז זהו, זה מדבר על הזדמנויות, על לבד מול ביחד. מתכתב קצת עם הסרט המספריים של אדוארד? האמת היא שלא בכוונה, אבל אתה יודע איך זה, מושפעים מהרבה דברים. אני מאוד אוהבת את הסרט הזה, סרט אבל... מדהים. סרט מדהים, אבל לא חשבתי על זה כשכתבתי את הסיפור. זה אולי מקרה של Great Minds Think Alike. בדיוק. תראי, לפחות זה ליצירות כאלה, אז אני מרוצה אם זה מעורר אסוציאציות כאלה. אני, האמת, קראתי את הספר ואחר כך התחשק לי, כזה דפדפתי שוב ושוב, ואמרתי, אולי יש כאן הנחיות איך אני עושה מגזרות נייר בבית. לא. כי אני הדבר היחיד שאני יודעת זה לקפל לחצי ולעשות לב. כן, טוב, אז בשביל זה היה נחמד אם נעמי שפירא הייתה פה להסביר, כי היא האומנית של המגזרות. אבל תראי, כל עוד זה מעודד ליצירה ולנסות להתחיל לגזור או לצייר או כל דבר, אז אנחנו עשינו את שלנו. במיוחד עם ילדים... אני חייב להגיד לך, אפרופו, נכנסתי לאחת מחנויות הספרים לא מזמן, ומה שגיליתי שם זה דבר איום ונורא. מה? גיליתי שקית נייר שבתוכה עיגולים חתוכים לקראת סוכות. זאת אומרת, את זוכרת שאנחנו היינו יושבים, גוזרים עיתונים ומכינים שרשראות? כן. לא, היום כבר מוכרים לילדים את העיגולים, אתה רק צריך להדק. נכון. זה נורא והיום. כן. מה, אי אפשר לעשות יותר לבד? בדיוק. אז כן, אז תיצרו, ובאמת ילדים, כבר שמענו סיפורים שילדים ישר ביקשו לגזור וליצור אחרי שהם קראו את הסיפור הזה, וגם מבוגרים. ומה שחשוב זה מבחינה מטאפורית, מבחינתי, מעבר לזה שזה אומנות ספציפית, זה ליצור בחיים שלנו את הדברים שאנחנו חולמים ורוצים. איך התחברת דווקא לעולם הילדים? הספר הראשון שלך הוא ספר לילדים, ובדרך כלל יש מאחורי איזה רקע, למרות שאת צעירה ואפילו עדיין לא אימא. נכון, אבל אני ילדה בנפשי, שזה מאוד חשוב. ותמיד כתבתי לילדים, העולם הזה מאוד מושך אותי. אני כותבת בשבילי בעצם, אני לא חושבת על... את גם לא מגיעה מעולם הספרות, נכון? את למדת דברים אחרים. לא, למדתי ביולוגיה, ואחר כך ספרות, תואר ראשון, ותואר שני גם בספרות. אז דווקא כן התמסרתי לתחום. התחלת בביולוגיה, זה בא מהבית? בדיוק. אבא רופא, אחות רופאה. והנה, בסוף הפכתי לסופרת בתחילת דרכה, אבל כן. ובמשפחה מדברים איתך עוד? מאוד מדברים. כן? גאים, כן, כן. בוא נגיד, אחותי רופאה, אז היא כבר עשתה וי על הקטע הזה, אני יכולתי... אחותך דרך אגב שובתת ברגע זה או שהיא צופה בנו? אחותי בחופשת לידה צופה בנו. כן, אז היא ככה עברה את העניין הזה. היא כבר סיימה התמחות. באמת? כן. הכל פה, אנחנו חיים במדינה לא קטנה. אחותה למדה איתי בשנה, ועם אח שלה יצאתי שנה. נכון. ובלי שום קשר היא הגיעה לכאן היום בבוקר. מה את אומרת? היא אומרת. תראי את המבסוט, זה פרקטיקנטריה קטן. כן, אפילו רכילות יש פה. כן? כן. אני ממש הייתי רוצה לראות את אחיך. אח שלי יוצא רק עם יפות כאלה. כן, אני חושב שתמיד מכנה משותף בין כל החברים של אפרת לשעבר. כל
החברים. כולם. יש מוזיאון שעווה קטן שהיא מקימה. זה תמיד דמויות של חברים לשעבר עם דמעה פה על הלחי. וואלה, טוב, בזה כבר אני לא רוצה שאח שלי יכעס עליי, אז בזה נפסיק כן, פה. בוא נפסיק לדבר על הסיפור הזה. כן, אוקיי. נטלי, אז למי מיועד הספר? לאיזה גילאים? הספר מיועד לילדים בגילאי 3 עד 7, אבל גם כספר מתנה למבוגרים, כי באמת המסרים והעלילה מאוד פונה לכל גיל בעצם. והספר הבא יהיה? הספר הבא אני מקווה בקרוב, יש כבר הרבה שמחכים, כן. ההשראה ככה רב ומתפרצת כל הזמן, אז יהיו עוד, אני מקווה, בקרוב. שיהיה בהצלחה. תודה רבה ותודה על ההוצאה המדהימה, הוצאת הקיבוץ המאוחד, שנתנה לי את ההזדמנות הראשונה שלי. תודה רבה. וליונה טפר, תודה. גברת נגזרת. אנחנו אומרים עכשיו שוב שלום לנתנאל אהרון אייזנברג.